זוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס עמודים קנ"ז עד קנ"ט שהוא מספר 53. אנחנו נמצאים באות תף יוד דלת בפירוש הסולם ובאות יוד א' בפירוש של מראות הסולם. אנחנו נתחיל בפירוש הסולם. למדנו בשיעור הקודם על היחס בין יעקב לעשיו, כאשר יעקב מייצג את הלב שלוקח את הברור והנקי שבדם, שם מבחינת ישראל שבורר את האוכל מתוך הפסולת, ולעומתו עשיו הוא מבחינת הכבד, דיינו סם, הרשע, והוא לוקח את פסולת הדם. הכעס שלו מתבטא במראה, שהיא הנקבה של של סם, של הכבד, שזה הגיהנום שנברא ביום ב' במעשה בראשית. שהוא גורם למוות של הגדולים, או שלמדנו שהתחול הוא מבחינת הנקבה שגורם מוות לקטנים. למדנו עוד שהיות והכעס נמצא במראה, שהיא באה מבחינת הכבד, מבחינת הגאווה של סם, אמרו חז"ל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אמרו שאין שריפה וחמימות בכל המחלות של איברי הגוף, אלא ממראה, מאותו כעס שיש בשעת המחלה. והיא, המראה מדלקת בלהבות על אורכי הכבד ורוצה לשרוף כל הגוף. כמו הים שזועף בגליו. ורוצה לצאת מהגבול שלו. צריך חום בגוף. צריך 37 מעלות חום. אבל שיהיה במסגרת הגוף, ולא יצא מגבולות הגוף. דיין לא יצא מהגבולות שמותר לו. כך גם בים. אנחנו מבקשים מהגלים, מהמים, להיות שם. אבל לא לצאת מהגבול שלהם. ברגע שהם יוצאים מגבולם, מנסים בגלים לצאת מגבולם, אז הם טועים, והזעף הזה של הים עושה דברים קשים. עוד תף יוד דלת. ובגינדה הוא כמו המרה מתניתין, המבקר את החולה, לה להיטיב, להיטיב, לשבת למרשותיו. משום דשכינתה על ראשי, ולא לרגלוי, דמלך המוות לרגלוי. אילב לכל ברנש, אלא לבינוני, אבל לצדי גמור, שם יתברך יסעדנו על ערש דווי, על ראשי, ושכינתה אסחר גופי, עד רגלוי, ובגינדה יתמר ביעקב, ויאסוף רגליו אל המיטה. ודע שכינתה, די יתמר בה, והארץ אדום רגלי, לרשע גמור מלאך המוות אסחר לי בכל סיטרה, ודי יצר הרע. דמה אסחר לי בכל סיטרה, חרבה דילי, דפניו מוריקות, בטיפה חדה מינון ג' טיפות. דזריק בי, הדה עוד הכתיב, ואחריתה מרק על הענה, כבד דת חורה. יותר את הכבד, נוקבה. תף יוד דלת, הסולם. ומשום זה העמידו בעלי המשנה, המבקר את החולה, לא יושב מרשותיו. למה? למדנו באות הקודמת שהשכינה היא כמו הגבול של הים, כמו שפת הים, שמסבב את הים שלא יצא מפים. כך השכינה מסבבת את הגוף. ומגנה עליו וסועדת אותו. אבל אם הוא חולה, דהיינו שההמרה
עשתה בו חולי. אז זה אומר שמי שמבקר את החולה לא יושב למרשותיו. למה? משום שהשכינה על ראשו. ולא לרגליו. משום שמלאך המוות הוא לרגליו. וזה אינו לכל אדם, אלא לבינוני. אבל לצדיק גמור, השם יסעדנו על ארץ דווי. השם זה השכינה הקדושה. על ראשו, והשכינה מסבבת גופו עד רגליו. דהיינו לא רק על ראשו, אלא גם על גופו ורגליו. משום זה נאמר ביעקב, ויאסוף רגליו אל המיטה. שזוהי השכינה שנאמר בה, והארץ אדום רגלי. וכן השכינה נקראת מיטה. ולרשע גמור, מלאך המוות מסבב אותו מכל צד, וזהו יצר הרע. כי מלאך המוות הוא יצר הרע. והחרב שלו, שהיא מרה, שפניו מוריקות בטיפה אחת מאלו ג' טיפות, שהמרה זורקת בו. זה שכתוב ואחריתה, מרה כלענה. כבד הוא זכר של יצרה, שהוא נקרא סם הרשע. ויותר את הכבד היא הנקבה שלו. עד כאן הימים. נראה את אות י' במראות הסולם. למדנו במורות הסולם שעצם האכילה, עצם המן של האכילה, הם חסדים. כשהם באים באש השמאל של הקורקבן, באים רק להתקללות ולהשתלמות, כמו אפיית הלחם. אז הם באים לחום, אבל החום לא בא כדי לשרוף, אלא בא כדי לבשל. הקורקבן הכוונה להצטומחה, היא כמו תנור שבא לאפות את המן. אנחנו קוראים בעמוד קוף נון וב, בטור ב'. לא, בעצם אנחנו הגענו כבר לקוף נון זין, בטור ב' באות י' א'. הריאה היא ימין, הקורקבן אם ככה קיבה הוא שמאל, הריאות הם קו ימין, שם חסדים, והלב הוא עצם בניין המלכות. אחרי שהלב מקבל את הערה, את הדם, את המשקים, הוא מחלק אותם לכל האיברים. עוד י' א' אומר, ואין הפירוש שהאמן באים מצטומחה ישר אל הלב, שהוא המלך. אלא, מה הצטומחה שהוא הקורקבן? יורדים לקיבה וכולי. וכמו שלמדנו מהקיבה, הם עוברים לכבד, והכבד מעלה את בחינה זו אל הלב. הקיבה, הקיבה רומזת אל בחינת הסתלקות המוחין המגיעים על ידי שליטת קו השמאל. משום שאז החוכמה נמצאת בלי חסדים. ומלבד שמסתלקת הערת החסדים, הנה גם הערת החוכמה שבסוף, שבשמאל, נבחנת כמו שנסתלקה. למה? הרי היא קיימת שם, כי אי אפשר להשתמש בה.
מחמת שהחוכמה אינה יכולה להעיר בלי חסדים. וזה שכתוב, קיבה יהודר גחד משיטין דמותה. הקיבה היא אחד משישים, מדרגה אחת משישים ממוות. ודאי קרי תרדמה, וזה נקרא תרדמה. כי בכל מקום שנקרא תרדמה, הכוונה על בחינה זו של שמאל בלי ימין. אסיר את הדרגה ואב דמלך המוות, ושם בבחינת תרדמה הזו שולט הרוח רע, הנקרא אסירתא. שהיא מדרגה ואב של מלך המוות. ואסירתא הזה שולט על אותם שאינם רוצים להיפרד מקו שמאל. רוצים להמשיך את השינה הזאת. שהוא סוד לפתח חטאת רובץ. אבל אותם הבאים להידבק בימין, נבחן כוח הזה של מלאך המוות לבחינת תיקון החוכמה. כיצד? בסוד הכתוב, אמרתי אחכמה, והיא רחוקה ממני. דהיינו, כשאני רואה שאני רוצה את החוכמה ואין לי חסדים, אז אני רואה שהיא רחוקה ממני, אז אני מבין שאני צריך לעשות עבודה. אני לא מתלונן שהיא רחוקה ממני, אני מבין שאני צריך לעשות פה איזושהי עבודה. וזה שכתוב, ומגו דעתי מרחיק. כלומר, משום שכוח הזה בא לתקן החוכמה, שתהיה מרחוק. אי הוא מסתרא דמותא. אפשר רק לומר עליו שהוא מן הצד של בחינת המיתה. ולמה אותה? הוא לא מוות, אבל הוא בא מהצד של המוות. כמו שאנחנו אומרים, שהוא בא מצד הגוף. זה לא חייב להיות מוות, אם נשתמש בו נכון. אבל אינו מיתה. עברנו לעמוד הבא, עמוד קנ"ח, טור ב'. ועל כן, רמזה, רמז, אחד משיטין דמותה, אחד משישים ממיתה. ועל כן בא רמז להורות שאינו מוות ממש. אוקיי, האוכל, המאכל, הרעיון, הגיע לאצטומך, לקורקבן. משם ירד לקיבה. ונהפך לדם. ואותם נוטה לכבד. איך הוא נהפך על ידי הצטומחה והקיבה לדם? על ידי בירור, על ידי השחיקה שלו עוד ועוד, עד שהוא יכול היה להתחבר עם בחינת הדם. עובר דרך המעיים לדם, נוטל אותם הכבד, את אותו דם. כבר ידעת שהדם מורה על הערת החוכמה שבשמאל. בסוד, כי אדם הוא הנפש, שיש בו חלק האסור בדם, שהוא הגר דה שמאל. למה הוא אסור? כי אם נרצה לקבל את ההערה הגדולה הזאת, אז לא נצליח, כמו שהיה בחטא צדת. ויש בו חלק המותר, שהוא וג דה שמאל. והם מכונים דם טהור ודם טמא. אבק הוא דם טהור, והגר דה שמאל או הגר דה חוכמה הוא דם טמא. איך יכול להיות שהערה שנותן הקדוש ברוך הוא זה דבר טמא? מדובר על תפיסת האדם, הוא לא יכול לקבל את הדם הזה. וכיוון שהלב הוא שוד המלכות דה קדושה, נוקבו של זירן בין דאצילות, איך תוכל לגעת בדם טמא? שואל בשאלה רטורית, ברור שלא תיגע בדם טמא. לכן הלב לא מוכן לקחת את הדם הזה מהכבד בצורה רגילה. אומר, אני מוכן לקחת ממך, אבל רק וק.
אז צריך לעשות איזושהי התמעטות. כי אם הוא יבוא לקחת את הגר, והגר הזה הוא לא ראוי, אז אני צריך איזושהי אמצעי שיעביר את זה מגר לבק. מי גר לבק הכוונה היא, צריך איזשהו גשר שיעביר את זה מהכבד אל הלב. מסיתרא אחרא שהוא הכבד, שיקבל אדם הטהור והטמא יחדיו, וייתן לה רק את אדם הטהור. כי הרי הלב שהיא המלכות, זה קדושה, לא רוצה את אדם הזה, היא רוצה רק את אדם הטהור. לכן המלכות מבררת הנקי והברור שהוא סוד ורק דשמאל. והגר דשמאל היא משאירה בכבד. ואינה נוגעת בו. וזה שכותב, ודאי אחי הוא, דכבד יהיו דרגה דעשיו. ודאי הוא שהכבד הוא המדרגה של עשיו. דהיינו שרו של עשיו, שנקרא סם הרשע. וכאן ישקול דמין, הוא אוסף את כל הדמים, בין צלולין, בין אחורין, בין הדמים הטהורים ובין הדמים הטמאים. דהיינו, גם מגרד שמאל, שהוא אדם האסור, שהוא דם טמא, דם אחור, ובין מבגד שמאל, המותר, שהוא נקרא דם צלול. אז הכבד לוקח את הכל. לבוא יהיו ישראל. כלומר שהוא המלכות שממנה מקבלים ישראל, שהיא הלב, שמבחין הלב, כך הוא צריך להבחין, בין טוב לביש, בין טוב לרע, בין דם טמא לדם טהור, ולא נטיל, לא לוקח, אלא בריר ונקי, אלא מה שמבורר ונקי מאדם. דהיינו רק כבגדי חוכמה, שהם ברורים ונקים. כך אדם צריך לראות, האם יש לו לב טוב או אין לו לב טוב. אם הלב שלו, של האדם, הוא לב לא טוב, זה לב שמתערבב עם היצרים, דיין עם הכבד. אם הוא לא, כמו שהכליות מבטאות במרכבת המלכות, מרכבת הגוף, שלמדנו שיש בכל מרכבה יש דלת בחינות, ומרכבת הגוף יש בה בית זרועות שהם ימין, ובית שוקיים, שהם גוף, ובמרכבת הלב יש לנו את בית הריאות ובית הכליות, שהכליות זה הבחינה של כמו היצרים של האדם. וכשהיצרים האלה מתערבבים עם הריאות, זה כמו שיכנס לך אדם לריאות, זה דבר שהוא אסור. צריך לזכך כמו שהכליות צריכים לזכך. אבל אם הם לא מזכים, לא עובדות הכליות ולא מוציאות את הנוזלים הלא טובים, הרעים, אז הן מביאות להרעלה באדם. אותו דבר כשצריך לעבור מהכבד ללב. אם הלב הוא לא טוב, אז הוא לא יודע לברר בין טוב לרע, הוא לוקח את הכל, הכל טוב לו. מספיק שהוא נהנה מזה, מספיק שזה דם. רגע, אבל יש דם שהוא לא טוב. זה לא רק שהאוכל טעים לך, אולי הוא לא טוב. אולי הסקרנות שלך לדברים האלה היא סקרנות לא טובה. גם הסקרנות היא דבר טוב בטבעה ורעב. הוא דבר טוב, רעב, לדברים רוחניים הוא דבר טוב. צריך שיהיה רעב על הדברים הראויים, לא על הדברים השגויים. י' ג' א', וזה שכתוב בעית, להקשי הוא על היי כבד יהיו עשיו, איך הוא מתקן מזונה לליבה. כלומר, יש להקשות על הכבד, על עשיו, איך הוא מתקן את המזון ללב שהוא יעקב. והקושייה הזאת סובבת על הלשון, שאומרת לכבד, הוא המדרגה של עשיו. והלב, ליבה, יהיו ישראל.
אז הוא מקשה. איך אפשר שהכבד, שהוא שרו של עשיו, יתקן מזון ללב? שהוא ישראל. הוא משיב. אלא ודאי, ליבה יהיו כגוון די יצחק. הלב הוא מהסוג של יצחק. שהלב אינו ישראל, אומר, הוא מדייק לנו, אלא שהוא השכינה מבחינת קו שמאל, שהיא כאין יצחק, שהוא קו שמאל. דזיר אנפין. כבד, עשיו דיו עצת צייד. כי הכבד שהוא מדרגת עשיו, מקבל כל אדם. אתה מבעתו ונותן אל הלב שהוא השכינה. ואימא, ויאמר לי, ואמר לו, יקום אבי ויוכל מצד בנו. אילן אינון צלוטין, תפילות, דאזן ומתרקחין מענים. פירוש אלו שאינם יודעים לכוון תפילתם, לבקש להארת קו אמצעי המייחד ימין ושמאל. אלה שמתפללים להמשיך את האור לפרטיות שלהם, על גרדה שמאל המאיר, בלי ייחוד קו אמצעי, בלי זיווג של קו אמצעי, הם נקראים עניים. כי אין תפילתם מתקבלת. עניים בדעת אולי, כי הרי תפילת עני היא התפילה הגבוהה ביותר. אומר, כי אין תפילתם מתקבלת, אלא מתגרשת אל הסתרה אחר. אז זה לא מה שאנחנו קוראים בדרך כלל תפילה לעני, אלא עניים פה הכוונה עניים בדעת, שרוצים רק לקבל לעצמם. ולפיכך בעת שהכבד, שהוא דרגה דעשיו, בדרגה של עשיו, מקבץ דם הטמא ודם הטהור ונותנם אל הלב, הוא אומר, ויוכל מצד בנו. דהיינו שיקבל תפילות עניים אלו, ויתן להם מבוקשם ויאיר הגרדה שמאל בעולם. מה הוא רוצה? הוא רוצה שיהיה לו הרבה כסף, תן לו הרבה כסף. הוא רוצה לנסוע לחול, תן לו לנסוע לחול. תן לו מה שהוא רוצה. רגע, אני לא רוצה לו מה שהוא רוצה. עשיו אומר, תן לו. יעקב אומר, רגע, יש דבר מבורר, יש דבר לא מבורר. ויצחק שואל שכינה. בצער ויגונה, בצער ויגון, זה לא יכול לכוון לצלות, שלא יכול לכוון לתפילה. שאינם יודעים לכוון את תפילתם לקו אמצעי, ועל כן הוא בצער וביגון שאינו מקבל את תפילתם. אלא, שמקבל מן הכבד, כן, מראות הסולם זה בצד שמאל תמיד. אלא שמקבל מן הכבד רק דם התור, שהוא ורגד שמאל, אז הוא לא יכול לקבל את תפילתם של הגרד שמאל, שהוא תפילות העניים, אז הוא מגרש מלפניו ומשאיר בכבד. ואני מוכרחים לקבל חפצה מן הכבד, שהוא שרו של עשיו. וזה שכתוב, כגב נדע, לת לו לישראל מזונה בגלותה, אלא על ידי ומין דלמה. זה שכתוב, כגון זה, אין להם לישראל מזון בגלות, אלא על ידי אומות העולם. כמו שהעניים מוכרחים לקבל מבוקשם מן הכבד שהוא שרו של עשיו, מחמת שהשכינה לא תוכל לתת להם מבוקשם. למה? מחמת שהוא דם טמא. כנ"ל ישראל, כן ישראל בגלות, שאינם דבקים בקו אמצעי, אלא שהם תחת רשות השמאל, מחויבים גם כן לקבל מבוקשה מן שרי האומות. דהיינו, כשאדם נמצא בגלות, הוא מקבל את התענוגות שלו מהדברים החיצוניים ולא מהדברים האמיתיים. הוא אומר, אז למה אני נהנה מדברים כאלה? הוא אומר, כי אתה עני, אתה בגלות. וכשאתה נמצא בגלות, אז אין לך ברירה, אתה מקבל את מבוקשך, שהוא תענוג,
שהוא קשר מנשרי האומות, שהוא מאותו הטעם האמור אצל העניים. אבל כדינון בארד ישראל, כאשר הם בארץ ישראל, דהיינו, כשהם דבקים בקרב אמצעי שנקרא ארץ ישראל, מזונאיו על ידי שכינתה, המזון שלהם הוא על ידי השכינה. אז הם יוכלו לקבל מזונם מן הלב שהוא השכינה. דהיינו ירד וגדי שמאל המקובל בלב שהוא השכינה ואינם מקבלים מן הכבד שהוא שם. והנחה רואה יחסית רעך דהיינו הכבד נהנה מכל קורבן שהרי הלב משאיר אצלו הגרד שמאל. ובזה תבין מה שכותב רבי שמעון לעיל, היי קץ כל בשר, זה שהוא קץ כל בשר שהוא עשית רעך. איתן נלמין לקורבנים דאבו לישראל מקריבים על גבי מדבך, שהוא נהנה מהקורבנות שישראל מקריבים על גבי המזבח, אין שם כל ההמשך, בפרשת נוח. וזה סוד שעיר ראש חודש ושעיר לעזאזל. והוא לא מבדיל, הוא מבחינתו זה בסדר גם לקבל את השעיר הזה, למרות שהוא מזיק לו, כמו אדם שלמרות שהדבר מזיק לו, הוא יודע שהוא מזיק לו, ולמרות זאת הוא לוקח אותו. וזה שנתבהר לעיל, וכל מדה ההוא כבד נקית, אקרב לגבי לב דיור מלכה, דהיינו בן דם תמר ובן דם תאור כלל, והוא לב, לב אורחי ולב תאובתי, באחר הודו עובדים, דהיינו בדם תמר הבא מגרד לשמאל. הלב, אין דרכו, אין דרכיו, ולא תאוותו במעשים לא תאורים, במעשים תמאים, דהיינו בדם תמא בא מגרד שמאל. אלא נק את כל ברירו, אלא הוא לוקח רק את המבורר וכל, דהיינו דם תאור הבא מגרד שמאל. וכל ההוא אחר הוא כל ההוא התמא, אדם התמא, אנחנו מניח לכבד וכו'. הרי שעשית רעך נהנה מכל קורבן. זהו שכתוב, דאו נכתיב ונשא השעיר עליו, כי זהו סוד השעיר לעזאזל. ונודע, עוד י' ד' אני ממשיך עם אורות הסולם כדי שיהיה לנו רצף. פעם הבאה אנחנו נלמד יותר בסולם. אנחנו נתקדם פה קצת, למרות שאנחנו מעבר לדף שלנו כבר. ונודע שבסוף הדינים דה שמאל, לא, אנחנו נעצור פה. אנחנו כן נעצור פה. כי עברנו כבר בעמוד אחד. אוקיי. אז נחזור לראות מה אומר לנו בפירוש הסולם. זה עוד עצרנו בפירוש הסולם. פה היה ראיה מאמנה, תף תתווה, נכון. אז היא יקרא תף תתווה למעלה. תף תתווה. כיבה יהיו דרגה אחת משיטין דמותה, מדי התקרית הרדמה. הסירת דרגה שתיתה דמלך המוות ומגוד דעת המרחיק יהיו מסיתר דמותה ולאו מותה רמזה אחת משיטין דמותה. הקיבה היא מדרגה אחת משישים שבמוות. עלתה הקיבה מרדימה אותך,
האכילה המרובה מרדימה את האדם, והיא נקראת תרדמה. כי הקיבה ישנה, כך כתוב בברכות סמך א', והיא עשירתה, שהיא מדרגה שישית של מלאך המוות, משום שבאה מרחוק היא מצד המוות, אבל לא מוות ממש. והרמז, אחד משישים במוות, כמו שנאמר על השינה, ששינה זה אחד משישים ממיטה. אחד משישים הוא בטל בשישים, אבל הוא עדיין מזכיר את המוות. כי מה זה מוות? שמאל בלי ימין. והיות והוא שמאל, בשונה מהימין, מהריאות, לכן הוא נחשב אחד משישים ממיטה. אפשר שהוא ישמש לחיים, אבל הוא עצמו, כשהוא עומד מצד עצמו, אז זה נקרא מוות. בגלל שזה רק מזכיר את הכיוון הזה, לכן זה נקרא אחד משישים ממיטה. עוד תו תת זין, אמר היה מאמנה, פטר דגוף היו מילנה דטוב הרע, לט עבר בגופה דלית ביצר הרע ויצר טוב הבינונים. לצדיקים גמורים טרן יצירות, דחר בנוקבה, תרווי וטובים. כגם לדחתן וחלל, הרשעים גמורים טרן יצירות בישין, דחר בנוקבה, וכל עבר ועבר מסיטר דסם מחמם ונחש. מאחר שהגוף הוא מעץ הדעת טוב ורע, אין איבר בגוף שלא יהיו בו יצר הרע ויצר הטוב. וזה לבינונים. ולצדיקים גמורים, יש גם כן בכל איבר בית יצרים, שהם זכר ונקבה. אלא ששניהם טובים, שהם כמו חתן וכלה. זאת אומרת, גם השמאל משמש לימין ולרשעים. בכל איבר ואיבר יש בית יצרים רעים, זכר ונקבה מצד סם ונחש. אז אנחנו רואים שאם האדם הוא בבחינת רשע, אז גם הימין, גם ההשפעה שלו היא בעל מנת לקבל. גם הטוב שלו הוא רע. לעומת זאת, מי שהוא צדיק, צדיקים גמורים, גם השמאל שלהם, האכילה שלהם, הקיבה שלהם, הכל הולך לטוב, כי הכל משמש את הטוב. תפיות זין. עוד תפיות זין, הבגינתה מסיתר דילן הטוב הרע, קיבה עיד בטרן דרגין, דרך יוקמו רבנן קיבה ישן, ועיד שינה אחת משיטין במותה, ושינה אחת משיטין בנבואה, ובגינדה וכמו הרבנן מראה מטיב את החלומות שם ידברו, והכתיב החלום הדבר בו, לה קשיא, כאן על ידי שד, כאן על ידי מלאך, חלום על ידי מלאך, אחת משיטין בנבואה, חלום על ידי שד, יהיו שעה, מסיתר דמותה, ויהיו תבן, דרך יוקמו, כשם שאי אפשר לבר, ולא תבן, כך אי אפשר לחלום, ולא דברים בטלים. ומשום זה מצד עץ הדעת, טוב ורע שהם לבינוניים, יש בקיבה בית מדרגות. טוב ורע. אז לצדיקים הגמורים, שתי הבחינות הם טוב. לרשעים, שתי הבחינות הם רע. לבינונים, יש צד טוב וצד רע. כי כך העמידו חכמים קיבה ישנה. וישנה שהיא אחת משישים במוות. וישנה שהיא אחת משישים מנבואה. אז מה אנחנו יודעים על השינה? או האמת היא נאמר את זה על החלום. שהחלום, בשינה יש חלום. ומה זה שינה? שמאבדים את התודעה הגשמית. השינה הרגילה אני מדבר. אז כשמאבדים את התודעה הגשמית, זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות רע. אדם רוצה קצת לעלות למעלה. לא יודע מה יש לו לעשות שם, אבל הוא רוצה לעלות למעלה. הוא אומר, מעניין שם. אז הוא עולה למעלה, אומר, זה יכול להיות כמו נבואה, כי זה חלום, אחד משישים מנבואה, הוא אוהב לחלום. משום זה העמידו ראשי הישיבה שכתוב, החלומות שב ידברו. אומר, למה?
למה חלומות שווה ידברו? והרי כתוב, אתה אומר לי חלומות שווה ידברו, וכתוב בחלום אדבר בו. ואם כתוב בחלום אדבר בו, אז הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך חלום, אז למה אתה אומר שזה שווה? אומר, לא קשה, לא קשה. אבל זה סותר, הוא אומר, נכון. כאן, כשאנחנו אומרים חלומות שווה ידברו, זה על ידי שד. זה היינו עשית רחש, שהוא מצד הרע שבשנת האדם. וכאן על ידי מלאך, שהוא מצד הטוב שבשנת האדם. חלום על ידי מלאך, הוא אחד מ-60 בנבואה. חלום על ידי שד, הוא שב מצד המוות. שב אגב, נקרא קליפת הגאווה. חלומות שב ידברו, הם באים רק לגרום לאדם לגאווה גדולה של אני גדול. זה נקרא חלומות שב ידברו, הם באים לדבר על גאוות האדם. אחד הסימנים שאדם רוצה את החלום כדי להבין על העולם הזה ולא להבין על עבודת השם. לכן הם שב ידברו. והוא תבן, שככה העמידו, כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, ככה אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. אז תסתכל מטעם מה בא החלום. עוד תף י"ח. עוד תף י"ח, צטומך דה קורכבן נקלף, וכמו הרבנן קורכבן תוכן, די הוא נטיל קולה ושוחק ומשדר לכל איברין, יהיה איברין בלא חובין. כי גם לדאו כמו הרבנן, די תמילין די מעקבין יד קורבנה, תלן אחית לקבלה ל, ההוד ישדר קודשבריחו לקבלה דורונה דילה, די תמקבל לקודשבריחו על ידי אריה, די תמרבה ופני אריה לימין לארבעתן, קודשבריחו הרחיב עלה ונחית בלקבלה ההוד דורונה, ואית דורונה תמקבל על ידי שור, די תמרבה ופני שור מהשמאל לארבעתן. המסס הוא קורכבן נקלף. כלומר, שהוא דומה לקורכבן נקלף שבעוף, והעמידו חכמים קורכבן תוכן. מה עושה הקורכבן? הוא לוקח הכל ושוחק ושולח המאכל לכל האיברים. אם האיברים הם בלי עוונות, כמו שהעמידו חכמים, שיש דברים המעכבים את הקורכבן. סליחה, שיש דברים המעכבים את הקורבן. ואותו ששולח הקדוש ברוך הוא לקבל המתנה שלו, שהיא הקורבן, אינו יורד לקבלו. למה? כי יש מתנה שהקדוש ברוך הוא מקבל אותה על ידי האריה שנאמר בו, ופני אריה אל הימין לארבעתן. והקדוש ברוך הוא רוכב עליו כדי לקבל את אותו קורבן. ויורד בו לקבל אותה מתנה. ויש מתנה שמקבל על ידי שור. שנאמר בו ופני השור לארבעתן. יצטומך פירושו המסס, או המסס הזה שמפורר את המאכל. והיינו לפי פירוש רש"י בברכות. אמנם בויקרא רבה, פרק ג' כתוב, מבשת להסתומך, מהסתומך להמסיסה וכו'. משמע שהסתומך הוא פי הכרס ואינו המסס שיש בה קיבה. אז מה הוא רוצה ללמד אותנו כאן?
שהקורקבן תוכן, והוא שוחק את הכל ולוקח את המאכל לאיברים. זה בתנאי שהאיברים הם בלי הבנות. אבל אם האיברים הם עם הבנות, הם לא יכולים לקבל את המאכל. כמו מדמה את זה לקורבן, שיש קורבן שהקדוש ברוך הוא מקבל, ויש קורבן שאינו מקבל. אז צריך לראות אם הוא מקבל אותה על ידי אריה או על ידי נשר. עוד תף יוטט. עוד תף יוטט, ואי דורון עד אם מקבל על ידי נשר. להתמרבה אופני נשר לארבעתן, דינו שתי תורים ושני בני יונה. ואי דורון עד אם מקבל על ידי דאדם, דכתיב בי אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. בדיוקנה דאוד להתמרבה הוא דמות פני בני אדם. השם נחית עליו לקבלה דורונה. ויש מתנה שמקבל על ידי נשר, שנאמר בו אופני נשר לארבעתן. שם בית תורים או בית בני יונה, שם מצד הנשר, מצד העוף. ויש מתנה שמקבלה על ידי אדם, שהיא המדרגה הגבוהה ביותר שכתוב בו, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. בצורת אותו שכתוב בו, ודמות פניהם, פני האדם. שדלת חיות אלו, וסוד דלת אותיות, הוויה, כי אריה שור הם יוד קי, ונשר ואדם הם וו קי, כי ההוויה יורד עליהם לקבל הקורבן, שהוא סוד דלת החיות. שאלות חזרה. שור הזה הוא לרפואת יוסף בן מזל. שאלה ראשונה. מדוע העמידו בעלי המשנה שהמבקר את החולה לא יושב למרשותיו? ומה ההבדל בין צדיק לרשע בעניין זה? שאלה שנייה, מה הכוונה שהקיבה היא מדרגה אחת מ-60 שבמוות ובמה היא דומה לשינה? שאלה הבאה, מה ההבדל בין חלום המגיע על ידי מלאך לזה המגיע על ידי שד? מה הם ארבע הבחינות שהקדוש ברוך הוא שולח לקבל את הקורבן שלו, ומה ההבדל ביניהם?
השאלה הבאה. מי הוא עשירתא, עם תת? ועל מי הוא שולט? שאלה הבאה. מה ההבדל בין הלב לבין הכבד בעניין הדמים? וכיצד זה משפיע על בחינת הטוב והרע בנפש האדם? השאלה הבאה, מי הם העניים שעליהם כתוב כי אין תפילתם מתקבלת, אלא מתגרשת אל הסתרא אחרא? מה התוצאה של תפילתם? באותה שאלה. מה התוצאה של תפילתם? עד כאן היום, תודה.